שבת שלום. אתם ודאי שואלים את עצמכם, טוב, מילא הרב עובדיה זצ"ל, הרב חיים קניאבסקי זצ"ל, אנשים מאוד גדולים גדלו בתוך הקדושה, ולכן מה הקדוש ברוך הוא מצפה ממני שאני נשמה שהורדה לבין הקליפות, גדלת בבית ללא תורה, ללא מצוות, ללא תפילה, ללא כשרות, מה אני כבר יכול להגיע, איך אני חוזר בתשובה? והתשובה היא הפוכה. כך אמר לי אחד מגדולי גדולי המקובלים של הדור לפני שנים רבות, שאדרבה, כיוון שהנשמה שלך ושלך כל כך גדולים, עשית רעך, היצר הרע, השטן, כתרג מאוד, איך נוריד כזאת נשמה גדולה לעולם, ישר בבני ברק, ישר במאה שערים, ואז אנחנו נכריע את כל העולם לקו זכות, ומיד יבוא משיח. לכן הורידו אותנו לבין הקליפות, מקומות שלא קשור לקדושה, ששמה בוודאי שכחו אותנו, ואם משמה אנחנו מוצאים את הקדוש ברוך, חוזרים בתשובה, וכמו מגנט אנחנו נמשכים אחריו, שנאמר בשיר השירים, משכני אחריך ונרוצה, ומגיעים להיות תמיד רחמים, שומרי תורה ומצוות, קדושים, טהורים, בונים בית נאמן ויפה וטהור וקדוש בישראל, זאת הגדולה של הנשמה שלנו. לכן לא לוותר על עצמכם. לא בכדי אני יושב מאחורי בית המקדש שנמצא מאחוריי, ושכל אחד יהיה לו לאן לשאוף לקדושה הזאת. ובנו לי מקדש ושכנתי בתוכם. זאת הכוונה של הקדוש ברוך הוא, לבנות בית מקדש בכל אחד מתוכנו. לא חשוב איפה התחלת בכלל, אדרבה. זאת תהיה מקפצה, וכתוב מקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים עומדים, בגלל שהם עברו כברת דרך קטנה, מאיפה שנולדו במאה השערים בבני ברק. אבל אתם עברתם כברת דרך ארוכה מאוד, ממינוס 50 שערי טומאה, לפלוס 50 שערי קדושה. מי גלנו גדול ממי? אתם. אתם הגדולים, והסיבה שמשיח עדיין לא בא, לחכות לכל אחד ואחד מאיתנו, שיחזור למקורות שלו, שיחזור לאבא, שישמור כמה שאתה יכול כל יום עוד קצת יותר, עד שתחזרו לתוך הקדושה לגמרי, אתם, משתכם, ילדיכם, וכל אשר לכם. ערב שבת שלום.